אבל עכשיו אנחנו בנקודת זמן מסוימת שבה אנחנו, יש לנו הזדמנות להציל אנשים, ואנחנו וידאנו והבטחנו את המשך קיומה של המלחמה, ואנחנו, מדינת ישראל תמשיך להשמדת חמאס, וזה הדבר הכי חשוב כרגע. ואני אומר, גם בהמשך, זה ממשיך אותו דבר. אנחנו צריכים להשמיד את חמאס, לזה אנחנו מחויבים בשביל ביטחון ישראל, בשביל המשך העתיד שלנו כאן, בשביל שגם כל האויבים מסביב וכל השכנים שלנו יבינו שאיתנו לא מתעסקים. לכן חמאס חייב להיות מושמד. מה יקרה בדרך? אפשר לדבר על מה יקרה בדרך, אבל הדבר הזה חייב להיות ברור, ועל זה אנחנו מתעקשים. ומה אחרי חמאס, אם אני מסתכל על גזרת היוש, שאתה אישית כל כך הרבה נלחם עליה, גזרת חווארה, כל האזורים האלה? אתה כמי שבא וגר ביצהר, מקום מאוד חשוב, סופר חשוב. מכיר את כל מה שקורה, הרי הפיגועים האלה לא ייפסקו, המחבלים האלה לא עוזבים מרצונם במקום. תראה בו, אז הלוואי והייתי יכול להגיד לך שכל אנשים בממשלת ישראל תמימי דעים בעניין הזה. העמדה שלנו, ואגב היא לא השתנתה אף פעם, היא שבסוף אנחנו צריכים לטפל בזה, וכל בעיה שאנחנו לא מטפלים בה בזמן, היא אחרי זה מתפוצצת עלינו בצורה הרבה יותר קשה וכואבת. ובסוף גם יהודה ושומרון, אנחנו צריכים להיות עם יד חזקה. והיום, אגב, היום יחסית לכל השנים האחרונות, צה"ל נמצא ביד חזקה. אני יכול להגיד לך שהבוקר אני קם ורואה עדיין ב-8 בבוקר, כבר מחלק את היד למוסדות ושומע את המזלטים ואת המסקרים מעל שכם, ליד הבית שלי, וזה דברים שלא בשנים האחרונות. יש יד קשה, לא מספיק, צריך יותר, והדבר הכי חשוב הוא פתרון, הוא משהו לטווח הארוך, כי אנחנו צריכים לעשות פה, ממש כמו שבעלות הברית עשו בגרמניה הנאצית אחרי מלחמת העולם השנייה, דנאציפיקציה, זה תהליך שלוקח הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד שנים, ואנחנו צריכים להילחם בכל מי שמסית לטרור, כל מי שעושה הלוויות של שהידים, כל מי שתולה על הבית של תמונה של מחבל, האנשים האלה צריכים לחטוף, אנחנו צריכים למחוק את הדברים האלה, תהליך שיקח זמן, אבל אין לנו ברירה אחרת. כן, גם כל מחבל שמשתחרר ועושה כאן שמחה וחפלות, אין בכלל שאלה ב... עניין הזה.